אנחנו אוכלים קארי של ירקות עם קציצות דגים על אורז צהוב. נשמע מסובך. נשמע עשיר. נשמע צבעוני. אבל זה מלא עבודה, אז נתחיל ונדבר תוך כדי. אוקיי. לימור, חצלצי את החציל. קישו, אני אלך על הבטטה, לקחתי על עצמי את המשימה הקשה. אני רואה שאת לא קולפת את הבטטה? לא, אני לא קולפת שום דבר. גם לא את החציל וגם לא את הקישו, אני לא קולפת כקונספט. גם לא את הגזר? גם לא את הגזר. אני שוטפת היטב ואני לא קולפת. צריך לזכור... בגלל הסיבים התזונתיים? אז זהו, יותר מהסיבים התזונתיים. צריך לזכור בעצם שבין הקליפה לבין החלק האכיל שלו, בעצם מסתתרת שכבה של צבע. הצבע הזה מכיל את כל אותם נוגדי חמצון שאנחנו נורא רוצים לשמור. ברגע שאתה מסיר את הקליפה, אתה גם מסיר את זה. אני בינתיים מחממת את הסיר של הקארי. אני נותנת קצת למחוות להתחמם. כל הכבוד על היוזמה. מה? הפרטתי מה... עם הקרישה, זה היה מאוד יפה. את יודעת שעשר דקות של חיתוך ירקות זה בערך משהו כמו 80 קלוריות? מה את אומרת? 80 קלוריות? 80 קלוריות. הרווחנו פרוסת לחם. הרווחנו בחסד, כן. לגמרי. טוב. גם את הגזר, כמו שאתם מבינות, אינני קולפת. פשוט לקרצף אותו טוב. כן. אם הוא לא אורגני. נכון. מה זו? אפונה? טורקית? טורקית, שוי טורקית. שוי טורקית. כן. גם אותה לקצות? את יודעת, אבל גדולים כאלה. בסדר. יפה. אני חושבת שהמחוות קצת התחממה, כן, ואני צודקת. לימור, תעביר לי את השמן קנולה. אז אני שמה קצת שמן קנולה, ואני מתחילה מהתבלינים היבשים דווקא. יש לי פה כורכום. כן, כן, את יכולה להתחיל לאט לאט להעביר. תיקונת של כורכום. כשאני מעבירה לך את הקינמון, אני רוצה לדבר עליו. בסדר. אפשר לפרט. ברור. אני רואה שהם תכונים. הם תכונים, כן. אפשר, אפשר... כן, זה כמון. נחמד. עכשיו זה, כן, את העלי דפנה והפלפל האנגלי. אפשר, אגב, קינמון גם להשתמש במקל, מי שיותר אוהב. זה עם מקדם פלצנות יותר גבוה. אני חושבת שהוא נתן גם טעם אחר. כאילו, הוא יוצא פחות מריר עם מקל קינמון. הוא כאילו שומר קצת יותר על היציבות שלו, בדיוק. ואז בקליפה יש את המרירות, שאתה ממצא אותו במקל, אתה ממצא רק את הרכיבים הפעילים. יש היום שני תבלינים שנחשבים תבלינים לסוכרתיים. מדברים אפילו על כפית של קינמון ביום, שזה לא קל לשים את זה. שאם אתה מפזר את זה, בעצם עוזר לך עוד יותר לדבר על אותה עקומה יותר נמוכה של הסוכר אחרי הארוחה. וזה גם נורא טעים. אז אפשר להוסיף קצת לתה. להוסיף קצת לתה וקצת לעוגה וקצת לתבשיל. יש פה דוגמה קלאסית. בסוף יצא שאני זאת שבוכה. שאת קוצצת את הבצל. כן, אה? איך, איך, איך? בשביל זה תמיד צריך בבית. איך הידרדרתי למקום הזה. אוקיי. יפה. עכשיו אפשר להתחיל להכניס לאט לאט את כל הירקות שקצצתם כל כך יפה. איזשהו סדר מסוים? את הקשים קודם. את הקשים קודם. זה אומר את הגזר, שהוא בקשים. ניתן לזה איזה ערבוב. בינתיים, מי מתנדב ל... אני... אוו, כבוד. להסיר את הגרעינים? כן, שלא יהיה לנו מדי חריף. אני קוצצת פה חתיכה קטנה של שורש ג'ינג'ר, שיהיה גם כן ככה, ייתן איזה ארומה כזאת חביבה ומיוחדת. זה יכול להיות חתוך פרי סטייל, לא צריך להשקיע בזה יותר מדי. ככה הכל מתבשל וזה תבשיל כזה. זה מה שכיף בקארי. אני גם נורא אוהבת להריח עם קארי, כי באמת אפשר להכין הכל מראש. הכל מראש. נכון, נכון. תבשיל בדרך. נהדרת. תודה. את הפלפל החריף. מעולה, זה הזמן. ולזכור לא להכניס לעין. כן, זה עכשיו לא זמן טוב לנגב... את הדמעות של הבצל. את הדמעות של הבצל. אנחנו תכף נגיע למשחת קארי. זה חומר מאוד זמין היום. זה לא כמו פעם שהיית צריך לחפש חנויות מתמחות. לא, זה משהו שאפשר למצוא בסופר. זה המשחה? הוא גם לא משחפצה. היא גם לא מתקלקלת, אתה שם אותה במקרר, היא חיה שם. נכון. שמחה ומאושרת. קרישה זה זמן טוב עכשיו. יש? יש. יפה, נראה לי שזה זמן מצוין להוסיף את הקישו. הקישו, בבקשה. אפרת, אני רוצה לשלוח אותך לשליחות להביא לנו מים. הריח מדהים, ואת יודעת, אנחנו באמת תמיד חושבים שקארי זה הודו. קארי זה פשוט איזושהי תערובת תבלינים, זה יכול להיות כל דבר.
יפה. עכשיו, בזמן שהדבר הזה קצת מתבשל, הקארי החביב ואגב המאוד צבעוני שלנו, זה לא צריך להתבשל המון זמן, ולכן בזמן הזה אנחנו יכולים לבחור אחת משתיים. או לעשות אורז, או לעשות את הקבבוני דגים. קבבוני דגים. אז יאללה. יש לנו פה דג הליבוט. לימור, את יכולה בינתיים לקצוץ לנו איזה שתי פרוסות ככה של לימון כבוש. תכף אנחנו מתחילים להרבב, נחוות קצת שום. ברגע שחובטים בו, הוא מוציא את כל הדברים הבריאים שבו. נכון, הוא מוציא את האליצין, שזה מה שמכנים האנטיביוטיקה של הטבע. מה להוסיף כאן לתערובת בינתיים? אז זהו, את יכולה להוסיף חצי ממה שיש פה, פטרוזיליה, כוסברה ונאנה. איזה ריח יש לנאנה. דגים מאוד בריאים לחולי סוכרת, נכון? נכון, אבל גם בדגים יש קבוצות, יש היררכיות. למרות שאנחנו נורא בעניין של דיאט הים תיכוני, דווקא את הדגים אנחנו כן רוצים להתעניין בצפון, דגי ים צפוני. הם דגים שבגלל איזשהו תהליך אבולוציוני שאמור לעזור להם לשמור על הקור, מייצרים או אוגרים בתוכם שומן שנקרא אומגה 3. אוקיי. הוא פשוט עוזר להם לא לקפוא בקור. הבנתי. זה הסיבה. באומגה 3 היא נוגדת חמצון, נכון, מה שמחזיר אותנו. והיא טובה מאוד לשמירה על כלי דם ולב, שזה חלק מהסיכון בסוכרת. יש את הסול, בקלה, טונה קאה, ארינג, שבמידה מסוימת חלקם אנחנו מכירים אותם יותר במשומרים או במומלחים, אבל היום גם לאט לאט אנחנו מכירים אותם בצורה של טריים. אני רואה שהוספת כאן מלח, פלפל, גרידת לימון. כן. ואת הבצלי שלות. נכון, שקצצנו אותם קטן. לימור, את מוזמנת להוסיף את פרי המלך. אוי, אני לא ידעתי שאני צריכה לעשות את זה כל כך קטן. אני גם אוהבת את זה מאוד. זה מאוד, קצת לא, מאוד לא צפוי בתבשיל אסיאטי כזה. בדיוק, שכאילו יש פה אליבוט מהימים הצפוניים, לימון כבוש מהאזור שלנו, וקארי ממקומות רחוקים, זה נראה לי חרומתנו. ממש מזרח תיכון חדש. אפרת, תקבבי. בדיוק, הרשי לעצמך. לימורטים, זה גיל הטיפה שמן זית ככה. זה ידביק עוד. בשביל לחמם לה את הידיים. אני אמנם מאוד נהנית, אבל נראה לי שסיימתי. אוקיי. יפה עשית. תודה. רב רושם. אם זה ממש מציק לך, את יכולה ללכת לשטוף ידיים. תודה. לימור, קצת שמן זית, אם כבר נכנסת לקונספט הזה של השמן זית. אני אהיה קצת פעילה. בדיוק, אז בואי תעשי משהו טוב. יפה. ועכשיו, כמו בגן, בבוץ. קובבות. קובבות. אבל ממש כאילו, אל תהי, כאילו לא בעדינות. אני גם לימור, יכולה, גמת, אני גם גמת, מרגישה כן, שאני כן. רוצה לעשות קובבות. גם רוצה ריח של דגים מהידיים. אני לא רוצה לדבר רק. זה לא צריך להיות מלא זמן, אנחנו רק רוצים לסגור אותם קלות, ואת הבישול עצמו הם יעשו בתוך הרוטב של הקארי, שבינתיים יתבשל. כמו ממצית במטבח אני אעשה. יש בעיה להוסיף לתערובת כזאת ביצה? אני חושבת שזה מיותר, אני חושבת שזה כאילו קצת פוגם בטעם הדגי של זה, אבל מי שרוצה לעדן את הטעם הדגי, יכול בקלות, יפה. הורדתי את האש, לא צריך יותר מזה. אני אחזיר לך את הסיר בן? כן, זה הזמן, מעולה, תודה. אש, כמו שאתם רואים, הירקות שלנו התבשלו, והם בסך הכל בדרכם למוכנות, אבל לא מפוצלחים ומאוחים. זה הזמן ליוגורט. לפני הוספת הקצצות. לפני הוספת הקצצות, יוגורט מעולה. ככה כשהוא קר ו... כן, כן, כשהוא קר. תמורידי בבת אחת הטמפרטורה של תבשיל, אין לך בעיה עם זה. שום בעיה. אוקיי. צריך לבשל את זה ביחד או רק לאחד? לאחד ואולי דקה, דקה של בישול. זה גם ככה אנחנו צריכים להוסיף את השווית, שזה הזמן שלה, ביי דווי. Oh. כן. פועה של השווית, היקונו לביאת השווית. אפשר גם שווית ירוקה רגילה, נכון? כן. ועכשיו אנחנו נעשה גומות נחמדות כאלה, ונשתול בפנים את הקציצות. יפה. למעשה זה מוכן. זה מוכן, אנחנו רק נבדוק טיפונת טיפונת בשביל לבדוק אם לא צריך להוסיף מלח. דגתי גם. קרישה. חם. טעים? מאוד. מספיק מלוח? לא. נשים לי קצת. אבל קצת, לא הרבה. עשית חריף? כן. היית מאוד נדיבה עם הפלפל החריף, אפרת. זה מאוד בריא לסוכרת, לא? זה מאוד בריא לכל. זה מזל שזו התשובה הנכונה. לא, אבל זה טעים בטירוף. אני מתה על חריף. יאללה, לכי על זה, תתאמו. יאללה. אבל תוודאי שאת גם לוקחת ביס כזה של דג. האמת שרק אחרי שקצצתי את הפלפל וטעמתי ממנו, הבנתי כמה חריף שמתי.
צריך לבדוק את הפלפל לפני. לימור, בואי ממה. אני גם באה. להאכיל אותך? קצת. אוי, זה מעולה. ועדיין אני חסר מלח. אוי, זה חריף. ממש חריף. זה פשוט מעולה. פנטסטי. מעולה. הולך מעולה עם אורז צהוב, פשוט לשים מלמעלה עם הקציצות. בא טוב. אני מוכנה לקנוח. שלוש, ארבע ו... תאבון בריא.